שלום, אנחנו נקרא השבת פרשת פרה. פרשת פרה נשמעת רחוקה, כאילו פרה אדומה. אמרתי, החכמה והיא רחוקה ממני, אבל באמת היא הכי קרובה לנו, כאן ועכשיו. כי הפרשה הזאת, נקרא בהפטרה, אומרת לנו שפרה אדומה לא רק מתארת אדם פרטי שנטמע בטומאת מת, אלא היא מתארת את כולנו, היא מחיה את כולנו. והיא הכרחית לפני שאנחנו ניגשים לחודש הגאולה, חודש ניסן. מה כתוב בהפטרה? כדאי לקרוא, לראות בפנים. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אוסף אתכם מכל הארץ, ולקחתי אתכם מן הגויים, וקיבצתי אתכם מכל הארצות, והבאתי אתכם אל אדמתכם. קיבוץ גלויות. ברוך השם, חצי מעם ישראל כבר פה. אבל מה השלב הבא? השלב הבא שהקדוש ברוך הוא, וזרקתי עליכם מים טהורים, וטהרתם. מכל טומאותיכם ומכל גלוליכם אטהר אתכם. זהו, זה הפרה האדומה, שהקדוש ברוך הוא זורק על כולנו מים טהורים. מטהר אותנו מטומאות טעמים, ממה שנדבק בנו בחוץ לארץ. איזה כיף. אנחנו מרגישים את זה, אנחנו מרגישים רוח טהרה, לא רק האוויר מחכים, הוא מטהר. יש משהו מטהר. כך אומר הנביא יחזקאל. באמת רואים שההתבוללות בארץ הולכת ויורדת, לצערנו, בניגוד לגלות ששם היא הולכת ועולה. זה הכל השפעת המים הטהורים. אבל זה לא רק, יש פה עוד מתנות. אומר הקדוש ברוך הוא, ונתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם, ואסירותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר. בגלות היינו כדי לשרוד את כל הצרות, את כל הגירושים, את כל השמדות, צריכים לב אבן. כמה זה נשמע רע, זה היה סוג של חסד. אבל כאן בארץ ישראל אנחנו צריכים לב חם, אוהב, מרגיש. מרגיש את אהבת השם, מחזיר אהבה. בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. אנחנו חייבים את הלב, לב המרגיש, החי, לב בשר ולא לב אבן. זאת מתנה שאנחנו מקבלים כאן בארץ ישראל אחרי קיבוץ גלויות. איזה טוב השם. איזה טוב השם, איזה טוב. בכלל שאנחנו יודעים שכשאנחנו קוראים את פרשת פרה, זה כאילו אנחנו זוכים, ונשלמה פרים שפתנו, זוכים לטהרה הזאת. אז אני רוצה לאחל לכם שנרגיש את המתיקות, את האהבה של השם, ארץ זבת חלב ודבש, את המתנות הנפלאות האלה של הקדוש ברוך הוא. ואחרי שאתם שומעים את זה, מי יישאר עוד מחוץ לארץ? לא חבל? יש לכם כאלה מתנות? בואו מהר! בואו רשו את הארץ. ברוכים הבאים. Момент мудрости. Моменты, меняющие нашу жизнь. Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал.